טוב ושלום מצטדיון י"א באשדוד, מחזור תשיעי בליגת העל, מועדון ספורט אשדוד, מארחת את הפועל תל אביב. כדור עכשיו מצוין קדימה לבור של ניב זרי, אני אנסה להשתחרר לביתה, והנה הראשון של אשדוד! מהלך אחד, שער אחד! זה כל מה שצריך חלוץ, ניב זריאן עם השער השני של העונה, 1-0 לאשדוד. ובאנגלית אומרים, like father, like son, כמו האב, כמו הבן. בוא נהיה מהתקפה הזו עכשיו של אשדוד, עוד כדור שהולך לאמצע. הפועל תל אביב פשוט לא מצליחה להרחיק את הכדור מהרחבה. עזריאל, הביתה שלו מסובבת, הולכת מעל המשקוף, ביתה יפה של חן עזריאל. רייכרד, ננסה לבעוט מכאן, רייכרד בועט, ושרפי מזנה כדי להציל את זה. ביתה מדויקת, אבל לא מספיק חזקה של רייכרד. ביתה טובה מאוד. זריאן, ראינו אותו בנגיעה מקודם כובש, עכשיו הוא ננסה להיכנס לתוך הרחבה, הכדור עדיין אצל ניב זריאן, מטעה פעם אחת, מטעה פעם שנייה, זה הולך לרועי בקל! וזה הקרוב. כדור ארוך לראש של שוינפלד. איזה טעות. אטמן עם החטיפה, הנה ההזדמנות של הפועל תל אביב עכשיו להשוות. מחמיד, צריך למסור ימינה, בועט, ביתה חלשה, לא מוסר שם לדולי מנגה שבא אליו בטענות. ניצחון בכורה בקריירה כמנהל מקצועי. ניב זריאן, כובש השער בדקה ה-11, מעניק 3 נקודות חשובות לממצא מחשדות.